לעזור במנף עצמו, אני יכול לעשות את הכתפיים. זה כבר עבודה של קשר למנף. רק עבודה של לעזור להם למנף. אם אני רוצה להמליך, להעצים להם את המתיחה, הם יתפסו לי את ה... ברגע שהן תופסות או תופסים, אני ממקד את עצמי בצורה כזאת שאחר כך הידיים שלי כבר יהיו פה ותני שאיפה, תעשי אותו טוב ובין השאיפה אני יכול להעריך בגלל תעשי טוב ואני מעריך. אז פה יש לי אורך מקסימלי. אגב, זה אני יכול לעשות בכל טיפול, כן? זה לא... אני מלמד על המזרון, אין שום בעיה, כי גם אני משתמש בידיים, אני גם משתמש ברגליים בשביל להעריך אותה, אני גם יכול לעבוד על כל החלק הזה של התורסיק לאמבר פאשה עד שאני מגיע לסייקרו. אוקיי, עכשיו את פעלה הזו. ואם אני רוצה להפוך את זה קצת יותר אקטיבי, נשים את כיסא, נשים את הידיים על הכיסא למעלה, כמו ממש פרח שגבוה יותר, מקמיד את עצמך שיהיה לחמוך. הראש נשאר בין הכתפיים. ואז מה שאני יכול לעשות, כמו שעשינו מקודם, תופלים את העבודה הזאת עם האצבעות, אני יכול ללוות את השכמה פנימה. אני יכול לעבוד רק עם האצבע הגדולה.